השתבח הבורא בכל עולמות. תודה לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אנחנו נמצאים בבית החולים אסף הרופא בראשון לציון. שם עליכם תחיו לעולם. מחלקת טיפול נמרץ. מתפללים לרפואת כל חולי עמו ישראל, בפרט ובמיוחד לחיה סיגלית בצמחה, אל שדי ישלח לה רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, התיקון האדיר והחזק ביותר בעולם, בעזרת השם יתברך לרפואה שלמה, בעזרת השם יתברך. מחלקת טיפול נמרץ, בנו האברכים היקרים לעשות את סדר התיקון האדיר של הבבא סאלי הקדוש פה בבית הכנסת, בית החולים אסף הרופא, בעזרת השם יתברך. מחלקת טיפול נמרץ, מתפללים ומברכים את המשפחה היקרה, בעזרת השם יתברך. פה במקום הקדוש הזה, עודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, גדל והתקדש שמרבה. התיקון שמנצח את המחלה, התיקון שמחיה מתים, פה בבית החולים אסף הרופא, ובכל הארץ, בית חולים רמב"ם, מיכילוב, בעזרת השם יתברך. סדר התיקונים האדירים לבעל הבן איש חי, סידני בבא סאלי, צר צדיק וקדוש לברכה, תקיעת השופרות, עצומות של האברכים, אלימות של כל הלילה, הידרה רבה והידרה זוטה, תיקון קראת לרבנו ארי הקדוש, ההידרות לרבי שמעון בר יוחאי, השתבח הבורא בכל העולמות. מודים להשם יתברך, אנחנו רואים ניסים ונפלאות. כל משפחה יכולה בעזרת השם יתברך לזכות, לבוא ולא יהיה. שדי ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. רפואת הנפש ורפואת הגוף לכל חולי עמו ישראל. ישועת אדוני כהרף עין. להושיע אתכם ואותנו בכל העניינים בעזרת השם יתברך. כל מי שיודע על חולה שצריך רפואה בעת רצון הגדולה הזאת, אנחנו מכוונים לרפואת כל חולה עמו ישראל. אין תיקון כזה בכל העולם, אחים יקרים, שאברכים יושבים כל הלילה ולומדים הדרה רבה, הדרה זוטה, תיקון קראת, ספר התהילים בעלות השחר, אתרת נדרים, אתרת כללות, תקיעת השופרות בעלות השחר, תפילה בנץ, למחורת עשרה אברכים בצום לרפואת החולה, עשרה אברכים בצום, נחים קצת, קמים, ממשיכים ללמוד, ממשיכים את התיקון האדיר הזה. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. בית הכנסת, בבית החולים, אסף הרופא, אנחנו מתפללים ולומדים במסירות נפש כל הלילה ברצף, בעזרת השם יתברך, לרפואת כל חולי עמו ישראל, בפרט ובמיוחד לחיה סיגלית בת שמחה, אל שדי ירפא אותה ויחזק אותה, רפואה שלמה, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, הידרה רבה, הידרה זוטה, זכות דוד מלכה משיחה, ספר התהילים, זכות רבנו ארי הקדוש, סדר תיקון קראת, השופרות, אתרת נדרים, אתרת כללות, כמו שכתב הרשש הקדוש, כל הסדר התיקון האדיר הזה מובא בספר הקדוש, לשון חכמים של הבן איש חי, מחורת האברכים בצום, כמובן תפילה בנץ, בעזרת השם יתברך, בית החולים, אסף הרופא, בית הכנסת, כל מי שירצה יוכל להגיע, בעזרת השם יתברך, מי שנמצא באזור צריך רפואה יכול לרדת מהקומה העליונה ולבקש רחמים ורפואה פה עם האברכים היקרים. רואים ניסים ונפלאות, התיקון שמנצח את המחלה, מאות תיקונים ואלפי תיקונים, בלי גוזמה, מחיי מתים, מחיי מתים, השם עדנו פה במקום הקדוש הזה.
התיקונים האלה מחיים מתים. מסירות נפש גדולה ואדירה. זכו המשפחה היקרה שאתם רואים אותם. עידן, אברהם, האבא, לרפואת אמא שלהם. מסרו נפש, פדיון הצדקה לאברכים, והיוו את האברכים פה, בקומה התחתונה, להתפלל על אמא היקרה לרפואה שלמה. רפואת הנפש, רפואת הגוף, עדו לאדוני כי טוב. כי לעולם חסדו, עדו לאדוני כי טוב. כי לעולם חסדו, השתבח שם עבורי עולם. התיקון שמנצח את המחלה. השם עדנו בשמיים, שהתיקון הזה מחיים מתים, ואנשים רואים ניסים ונפלאות. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. השתבח שם בורא עולם. תיקון האדיר והחזק ביותר מחיים מתים. בעזרת השם לרפואתה של חיה, סיגלית בת אסתר. כמובן מוסיפים שם, הוספנו שם, כמו שאומר רבנו אריה הקדוש, חיה סיגלית בת שמחה. בסדר הלימודים של ההידרות, הידרה רבה, הידרה זוטה, תיקון קראת, ספר התהילים בעלות השחר, תקיעות השופר, בעזרת השם יתברך, אין למעלה מהדבר האדיר הזה, בפדיון הצדקה של המשפחה היקרה. השתבח שמו בורא עולם, ניסים ונפלאות. ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני אדוני
אם אלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני הושיענן, אדוני הושיענן. אדוני הושיענן, אדוני הושיענן. הצליחנן, אדוני, הצליחנן. אדוני, הצליחנן, אדוני, הצליחנן. קראתי בכל לב, ענני אדוני, חוקיך אצורה. קראתי בכל לב, לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. לעולם בעזרת השם יתברך אנחנו מוסיפים, כן, בעזרת השם יתברך שם לאישה היקרה שזקוקה לרפואה שלמה ולניסים ונפלאות בזכות בעלה ונשכה הקדוש, זכות התיקון האדיר הזה, זכות רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו, זכות דוד מלכה משיחה, זכות הרשש הקדוש, רבנו ארי הקדוש, זכותם יהיה מגן וצינה לאישה יקרה, יקרה שמה בעזרת השם סיגלית בת שמחה, יקרה שמה בישראל חיה סיגלית בת שמחה. חיה סיגלית בת שמחה. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. יהי רצון מלפניך. יהי רצון מלפניך. אדוני אלוהינו. אדוני אלוהינו. שתתמלא ברחמים, ברחמים, בצדקות, בצדקות, על חי הסיגלית, על חי הסיגלית, בת שמחה, בת שמחה, אל שדי, אל שדי, לשדד המערכות, לשדד המערכות, לטוב אתה, לטוב אתה, לרפא אותה, לרפא אותה, רפואה שלמה, רפואה שלמה, רפואה שלמה, רפואה שלמה, רפואה שלמה, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, רפואת הגוף. אין ערפה נתנה, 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 אין ערפה נתנה. רפואה שלמה, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ואל שדי, לרפא אותה, ברנה ובריאה, שסה גידיה, בחמישה חושיה, ויקיים במקרא שכתוב, אדוני יסעדנו, על ארץ דבר, כל משכבו, אמן ואמן, תהיות השופר, תשרת, תשד ותרת, בעזרת השם יתברך. לא, זה אחרי חצות. אחרי חצות. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם.
שנאמר, מי אל כמוך? אל כמוך, שיעמוד עובד, ויש לך אלוהים כחלתו, יש לנו את הקדיש, קבלת הקדיש, פה ממש פה בהתחלה. נראה לי שנעשה את זה גם בעלות השחר. נראה לי נדרים למשפחה, כן. רצינו גם לעשות זה פה. נכון? התרת נדרים, התרת כללות. לכבוד, המשפחה היקרה יעמדו פה. המשפחה היקרה יעמדו פה. יש לכולם, כל העונה אמן ישמר רבה בכל כוחו, בכוונה הזאת משברים מנעולים דפרזלה, שברים את כל הגזרות הקשות והרעות בעזרת השם יתברך. יופי, משפחה יראו פה, הנה אבא יקר גם. יופי אבא יקר, כולם ביחד, שימון הרבותינו. שימון הרבותינו. הרי אנחנו מבקשים מעלתכם, להתיר לנו ולנשותינו, ולבנינו ולבנותינו, ולכל הנלווים אלינו, כל נדרי שמות, חרמות, נדורים, נדיפות, ולבטל כל מכללות, חלות, שמתות, וכל דברים רעים, חלומות רעים, וכל מיני עין הרע, ובפרט אם עברנו על אותם 24 דברים שבדין ולדין עליהם, ובדין עליהם, מנדין עליהם, על כולם, ועל כולם, או על מקצתם, או אפילו על אחד מהם, אין וכיוצא בהם, וכיוצא בעת, ועל כולם אנחנו מתחבטים בחמתה גמורה בעזרת השם יתברך. למען צדקו, לבדיל תורה ויאדיר. פי רצון מפניך אדוני אלוהינו ולראותם שכל הכוונה הזאת שהרים מכוונים בקדיש ויש מרבה, יהיה לרפואת כל חולי עמו ישראל. אמן. רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. אמן. רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. אמן. רפואת ובמיוחד לחי הסיגלית בצמחה. הסיגלית בצמחה. ובעזרת השם יתברך שלמה בן אסתר, לשדי שדי למערכות לטובתם, ירפא אותם רפואה שלמה. אמן. רפואת הנפש ורפואת הגוף. לכל התורמים, וכל העוזרים, וכל המסעים, וכל התמחין דאורייתא, כל העוזרים לתורה הקדושה, לתלמידי החכמים, להרביץ תורה, ללמוד תורה, להתמיד בלימוד התורה, שזכות התורה והצדקה תגן עליהם אלף המגן. אמן. אל שדי ישדד המערכות לטובתם. אמן. וירפא אותם רפואה שלמה. אמן. רפואת הנפש ורפואת הגוף. אמן. ויושיע אותם בכל העניינים. אמן. אמן ואמן. כן יהי רצון, כן יעשה אדוני, כן אדוני דברנו, אמן ואמן. רבי יחנן עניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפי גם בעלת המצוות שנאמר אדוני החפץ, נאמר צדקו, הבדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שם רבה. אמן. ועמד יברך יורתה וימליך מלכותה ויצמח. הוא כנה ויקרב משיחה. אמן. חיי חון ויום חון וחיי דחון את ישראל. בעגלה בזמן קריב. ואמרו אמן! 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 אמן!
וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמד קודשה וריחתו ועולה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה אדם אירן בעלמה ואימו אמן אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון להסכים בו רגע מתשתה עדי ואתרה עדי למידי בכל אתר ואתר ילה נעולון ולכון חינה וחזדה ורחמה מלכותם ומראה שמיה ורעה ואימו אמן אמן ושל אמר הבא ממשמיה החיים וסברה וישוע ונחמה ושזבה ופועה וגולה וסליחה וחפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואימו אמן אמן יעשה שלום במומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואימו אמן אמן ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום נמשיך להמשיך בעזרת השם נדבר ברצף הלימוד רצף הלימוד רצף הלימוד בעזרת השם נדברך שדי יתמלא על מרחמים על כולם בעזרת השם יתברך התיקון האדיר שרואים בו ניסים ונפלאות בעזרת השם יתברך מצווה לפרסם הדברים אחד התיקונים הכי חזקים בעולם שעיד הבבא סאלי הקדוש הבן איש חי הקדוש הבנו ארי הקדוש רבי שמעון בר יוחאי הקדוש זכותם ימגן וצינה עליכם ועלינו אלף המגן שמשמור עליכם בעזרת השם ילשדה יברך את כולם לחיים ארוכים טובים ומתוקנים גזרות טובות בשורות טובות רפואה וחיים תורה ויראת שמיים כל מי שירצה בעזרת השם יתברך לא משנה איפה בארץ איפה שיהיה בארץ בעזרת השם יתברך בארץ הקדושה כל מי שירצה שהאברכים יגיעו בעזרת השם יתברך האברכים יגיעו לבית יגיעו לבית החולים לא עלינו לא עליכם שרפואה שלמה לכל חולה עמו ישראל אבל כל מי שזקוק לרפואה וכל מי שצריך ישועה בכל דבר בעזרת השם יתברך אחד התיקונים שעשינו גם ליהודי שהיה במעצר בית וגם ניהל איזה תיק מאוד קשה שהעלילו עליו עלילה לא עלינו לא עליכם וגם עשינו את התיקון אצלו בבית בעזרת השם יתברך וזכה לראות ניסים ונפלאות לכל דבר בעזרת השם יתברך כל מקום בארץ האברכים יגיעו בעזרת השם ויעשו שם את התיקון ומי שירצה את התיקון על קבר של רבי שמעון בר יוחאי יהיה אצל רבי שמעון בר יוחאי מי שירצה אצל רבי מיר בעל הנס יהיה אצל רבי מיר בעל הנס אצל סידני בבא סאלי סידני בבא סאלי מי שירצה במערת המכפלה מערת המכפלה מי שירצה על קבר רחל קבר רחל מי שירצה בכותל המערבי בכותל המערבי בעזרת השם יתברך האברכים מגיעים לכל מקום שתרצו בעזרת השם יתברך זה נס גדול זה הטיפול נמרץ האמיתי זה הישועה הגדולה לכל מי שירצה בעזרת השם יתברך יוכל לשלוח הודעת וואטסאפ בעזרת השם יתברך ל-053-951-8340 בעזרת השם תיקון האדיר ותיקוני אבונות כמובן תיקון לאבון הנידה תיקון לאבון הגויה תיקון לאבון אשת איש הפלה זר על בטלה חילול שבת אכילת חמץ בפסח אכילה ביום הכיפורים משכב זכור לא עלינו לא עליכם גם לתיקונים האדירים בעזרת השם נדבח לזכות להינצל מכל האיסורים מכל הגזרות הקשות והרעות לזכות לישועות ולהבדיל לזכות להיפקד לזרע של קיימה גם את זה עושים בעזרת השם נדבח שמגיעים בסייעת הדשמיה על קברי הצדיקים או בכותל המערבי איפה שתרצו בעזרת השם האברכים היקרים ושם יעשו לכם את התיקון להיפקד לזרע של קיימה כמו שכותב הבן איש חי בספר לשון חכמים ובעזרת השם יתברך להיפקד בעזרת השם למציאת הזיווג לזכות לאישה טובה לבית טוב וכן להפך בעזרת השם יתברך אישה שרוצה לזכות לזיווג טוב, אגון, מצליח, מוצלח ורוצים בעזרת השם את סדר התיקון האדיר בעזרת השם יתברך ולהבדיל אלף אלפי הבדלות תיקון לנפטרים, לעילוי נשמת בסייעת הדשמה, אחד התיקונים החזקים ביותר בעולם, השם עליכם תחיו לעולם, שמתבשר בשורות טובות, רפואה וחיים לכל עם ישראל, שדי יברך את כולם לחיים ארוכים, טובים ומתוקנים, ויהיה בשורות טובות, ניסים ונפלאות לכל עם ישראל, אמן ואמן, כן ירצון, אמן ואמן.